שלום לשניים, למאמן העסקי נפתלי סדן, שיספר כיצד ניתן לעזור לעסקים שכשלו במשבר הכלכלי, ושלום גם לאביטל אריכה, בעלת חברת הלל להפקות, שתספר לנו איך ניתן לתפעל חברה בימי משבר. שלום גברתי. שלום לך אדוני. שלום לך. אז בוא נתחיל איתך נפתלי, אתה מאמן עסקי כבר שנים ארוכות, משבר כלכלי קשה שלא ידענו. איך אתה יכול לאפיין באמת את המנהל העסקי הישראלי בזמני משבר כאלו? בתקופות משבר, מה שעולה זה בעצם הקושי בהעדפת ההחלטות, לקבל את ההחלטות. רמת אי-הוודאות עולה, ובתוך רמת אי-הוודאות צצים באמת כל החששות, כל הפחדים של המנהל, במיוחד של המנהלים בעסקים הקטנים, העסקים הצעירים יותר. לא נדבר על מנהלים של חברות בסדר גודל של טבע, אמדוקס, הם מנוסים, יש להם את הדירקטוריון, אבל בעסקים הקטנים אין דירקטוריון. המנהל הוא פרש בודד. הוא הכל, מהמחסנאי ועד המנכ"ל. והוא גם הדירקטוריון, יושב ומתייעץ עם עצמו, מדבר אל עצמו, מחליט, פוסל, אז חושש. מה שאתה אומר שיש קושי בזה שאין לו אין דירקטוריון, אין חבורת יועצים בשכר שיכולים לתת לו כל מיני זוויות, אין לו עוזרים, הוא לבד מקסימום עם אשתו בערב בבית. אכן, הבדידות זה שם הבעיה, פשוט בדידות. אוקיי, עכשיו אתה טבעת מושג איך קראת לו? הפרעת קשב יזמית. הפרעת קשב יזמית. Entrepreneur Attention Deficit Disorder. כן, עכשיו אנחנו יודעים, כולנו יודעים מה זו הפרעת קשב בתחום החינוך, ילדים, רטלין, חוסר ריכוז. מה זה בתחום העסקי? קודם כל אני אקדים ואומר שאת המונח הזה לא תמצא בשום מילון רפואי, הוא לא קיים. מאוד טרנדי היום לדבר על הפרעת קשב. נדמה לי שתהיה תוכנית טלוויזיה רק על הפרעות קשב, אבל זאת לא ממש הפרעת קשב כהפרעה רפואית. לא על פי הגדרה רפואית. ממש לא, נסייג את זה, זה המצאה שלי או של אנשי עסקים. אבל היא באה לתרגם מצב קיים שהבן אדם בעצם מגשש באפלה. היא באה לתאר את אותה מבוכה שאתה נמצא בה כשאתה לא יודע במה לגעת קודם, בפרופסיה שלך, בהנהלת חשבונות, בלקבל החלטות, בלגשת לקחת הלוואה, מה קודם, איך קודם, והתוצאה שבעצם או שאתה לא עושה, לא מחליט, או שאתה מחליט לא נכון, מחליט מהשיקולים הלא נכונים, מחליט מתוך האמוציה, מתוך הפחד. בשליפה. בשליפה, בדיוק. אז מה היום אתה אומר לאנשים לבעלי עסקים שבאים אליך להתייעצות, לטיפול, לא יודע אם אפשר לקרוא לזה טיפול. לא, חס וחלילה טיפול. איזה כלים אתה נותן להם כדי שכן יעשו לעצמם סדר במחשבה ויצילו את העסק שלהם? הנתון הבסיסי שמנהל את עסקו, בחר להקים עסק, הוא איש יצירתי, הוא מלא, הוא בריא, לכן לא מטפלים בו. כן. אנחנו רק מצמיחים אותו ועוזרים לו לראות את הקשיים או את הדילמת שלו מפרספקטיבה חיצונית. הוא נמצא בעין הסערה. מאמן בעצם מוציא אותו מעין הסערה ונותן לו פרספקטיבה רחבה יותר שהיא מחוץ לסערה. שיראה מבחוץ את העסק ויקבל החלטות אובייקטיביות. אכן כן. עד כמה שניתן. עד כמה שניתן, והרי ביום שישי בערב הוא יודע לתת עצות נפלאות לחברים שלו. כאילו שהוא פשוט כוכב הניהול של העולם. בעסק שלו הוא בעין הסערה, זה הרבה יותר קשה. וכשאתה בא לבעל עסק כזה, מה העצה הראשונה שאתה אומר לו? אתה רואה את הדיזסטר הזה. הדבר הראשון, אנחנו אומרים, הצעה נורא פשוטה. פשוט, אבל אני לא עוסק במתן עצות, אבל בכל זאת, העצה הפשוטה ביותר. קח נייר, תתחיל לרשום. תתחיל לרשום את הדילמות, את הפרספקטיבות, את הנתונים העומדים לפניך. פשוט שזה יהיה רשום. כי רוב בעלי העסקים או רוב היזמים הצעירים מלאים בהמון מטען, יש להם המון נתונים, הכל בראש, ומרוב עצים לא רואים את היער. תתחיל לרשום ולספג את המידע שיש לך בקטגוריות. להסתכל על התמונה כשהיא רשומה לפניך פרוסה, לפרוס אותה, זה גם מרגיע וגם מאפשר פשוט להתחיל לטפל ולקבוע סדרי עדיפויות, איפה הבעיה המרכזית, איפה הבעיות הקטנות. פשוט ביותר, עצה של ילדים, אבל אני חושב שכל אבא אומר את העצה הזאת, או אמא לביתה או בנה, וזה כל כך פשוט, אבל כשאתה נמצא שם, מישהו צריך להגיד, מישהו צריך להזכיר את זה, את העניין הזה. אז אני אחזור אליך עוד מעט, ואני רוצה לפנות אלייך, אביטל. תמיד מוכל גם כאלו, כן. אבל הרעיון הוא לקחת ולפרק את המוצר שהוא היה
מוצר קשיח עד לפני שנה, לפרק אותו לכמה מוצרים קטנים, וכל אחד יכול לבחור לו איך הוא רוצה להרכיב לו את התפריט. נכון. תפריט ילדים כזה. נכון, ויש כאלה שלקחו הפקות יותר קטנות, מינוריות, אפילו במסעדות, העלו ילדה ל5 דקות. איך בא לך הרעיון הזה, אגב? נעזר באיש מקצוע, או שזה בא לך ככה? הרעיון למופע הגיע ממני, אבל אני כן נעזרתי לאורך כל הדרך באנשי מקצוע. אני מאוד בעד לקחת... הרעיון לפרק את המוצר... לכמה מוצרים קטנים. אתה יודע מה, גם זה משהו שהיועץ העסקי אמר, אבל זה כבר היה על הפרק. אני חייבת לציין לאורך כל הדרך, לקחתי תמיכה של ייעוץ עסקי, בין אם זה מתי, שמגיע לנו מטעם המדינה, לעסקים קטנים, זה היה המלצה של חברה טובה, עוד לפני שהקמתי את העסק. זאת אומרת, כשחברה באה ואמרה לי, תקימי עסק, את עושה דברים נפלאים, אמרתי, ואני לא מבינה גרם בניהול, מה עושים? אז אמרה, כל אחד היום יכול לקחת יועץ עסקי, תלמדי לנהל עם הזמן. נכנסתי למטי, אמרו, שלום, עסק מתחיל, מה הבעיות שלך? אמרתי להם, שנייה, אני לא יודעת, תנו לי שנה. הלכתי, יצאתי מהדלת, נכנסתי אחרי שנה. ואז ידעתי להכתיב להם בדיוק את מה שאתה אמרת. אז נפתלי, הנה תראה דוגמה יזמית, אומנם עסק כבר 7 שנים, אבל התאימה את עצמה בתקופת מיתון ושינתה לגמרי את האסטרטגיה שלה. ותראה את החיוך המרוח על פרצופה ותבין שבאמת עם כל הקושי שמדברים על עסקים, זה מצליח, וזה מצליח כי כנראה גם עושים את זה טוב, וכשעושים את זה טוב אז זה בהחלט מלהיב. אבל הרעיון הבסיסי היה שבזמן מיתון צריך לעשות פריש מיש כזה, ולהתאים את העסק מחדש למצב כלכלי נתון, ששונה לגמרי ממה שהיה שנה שעברה. ברמת ההצעה הטכנית זה אכן תבחן את המוצר שלך, תחפש את הנקודות חוזקה שלו, אולי תפרק אותו, אולי תוסיף מוצר או תשנה כדי שהוא יתאים לסל ההוצאות של הלקוחות הפוטנציאליים שלך. זה בתחום של הייעוץ העסקי. אני בעיקר עוסק בתחום של הקושי ליישם את ההחלטות, את העצות הנפלאות של היועצים העסקיים למיניהם. מה הקושי? משמעת עצמית? והקושי הוא הרבה פעמים, הוא משמעת עצמית, הקושי הוא הרבה פעמים בעצם כדי ליישם תוכנית חדשה, צריך להוציא כסף, צריך להסתכן, צריך לחרוג מהרגלים הרגילים שלך, לשנות הרגלים, זה כרוך בשינוי הרגלים. הנה, פה שונו הרגלים. יפה, יפה. כן, אבל אני חייבת לציין שלא יכולתי להרשות לעצמי לקחת כל דבר שהייעוץ העסקי נתן לי, כי באמת, כמו שאתה אומר, צריך להרגיש גם את בעל העסק. יועץ עסקי הולך ונותן ייעוץ להרבה מאוד עסקים. יש דברים, כל בן אדם מונע מאיזשהו כוח מניע שלו. זאת אומרת, אחד הכוחות המניעים שלי זה שיש לי 3 בנות בבית. ואני ויתרתי באיזשהו שלב על להגיע פיזית לתוך האירועים, לקחתי עובדים. אני זוכרת יועצים עסקיים שאמרו, את לא נורמלית, אין מצב כזה. אין מצב זאת אומרת, הם רצו שאת תלכי כל ערב להיות באיזה אירוע? רוצים אותך. כי את הבוסית. מה שאביטל אומרת זה דבר חשוב מאוד וחשוב מאוד לציין, וזה לפעמים ההבדל בין ייעוץ לאימון. בייעוץ מביא היועץ את ניסיונו ואומר לך, תעשה כך. באימון אני יודע שהיא יצירתית ותמצא את מה שישרת את הערכים שלה. שהערכים שלה זה לא רק עסק, זה לא הכסף, אלא זה גם משפחה. גם משפחה וילדים. צריכים לקיים את השילוב של משפחה, חיים, פנאי, זוגיות וכל מה שכרוך בזה. ולפעמים זה כרוך בוויתור. יכול להיות שהעסק לא יהפוך למיקרוסופט הבאה, זה לא יהפוך אולי לוולט דיסני בתחום האנטרטיימנט, אבל זה יהפוך למשהו שהוא מלהיב ומספק בשבילה. יכול להיות שאיש עסקים אחר ויבוא ויגיד, אני הייתי עושה את זה יותר טוב, הרבה יותר. יכול להיות. אבל בשביל שזה יהיה, מה שהוא היה עושה, היא הייתה משלמת במחיר משפחתי, זוגי, פנאי וכיוצא באלה. וזה בהחלט מכובד מאוד, שיודעים באמת להבחין בין הצרכים, בין הערכים שלך, לבין הצרכים של העסק, ולהפריד. זה מכובד ביותר. זה קשה. קשה מאוד. קשה גם להגיד לייעוץ לא. לפעמים קשה להגיד. כי כשאתה לוקח יועץ, אתה רוצה ייעוץ. כי אם שילמת לו כסף, אז את כבר, יש איזו מחויבות לעשות את מה שהוא אומר? אתה גם לפני הכל אומר, יש דברים שאני לא יודע, אני צריך את המבט על. חלק מתוך התהליך הזה, זה באמת לדעת לבחון איפה אני מוכנה. אבל אם בתוך עצמך, את מקבלת עצה ואת אומרת, זה לא נראה לי. לא תגידי ליועץ, לא, זה לא נראה לי, אני לא אעשה את זה. אני אגיד, אבל אני גם אכריח אותו לחשוב יחד איתי על דרך יצירתית אחרת. זאת אומרת... לעשות, כן למצוא פתרון עבורי, כי הרי לכן הגענו עד כאן. זאת אומרת, את תנסי לשנות את דעתו ולהתאים את דעתו לדעתך. לא, אנחנו נשתדל לייצר פתרון אחר.